יגאל ברנד, מנכ"ל ההנהגה של ביתר העולמית, מה שלומך? ברוך השם, מעולה שרואים את ההמונים כאן ורואים את עם ישראל יוצא ומביע את דעתו לממש את בעצם לממש את הזכות הדמוקרטית שאנשים הצביעו בבחירות. מצב רוח טוב, מחמם את הלב, גם אחרי יום העצמאות, הכל טוב. יגאל, אתה באת בתור אזרח או בתור מנכ"ל ההנהגה של ביתר? תמיד אנחנו קודם כל אזרחים, גם ראש ממשלה הוא אזרח. אבל כמובן שאני פה גם מטעם תפקיד בתנועת ביתר העולמית, תנועת ביתר ז'בוטינסקי, שהוא בעצם המציא את ביתר, זאב ז'בוטינסקי, המציא את המחנה הלאומי, שם הכל התחיל, הביא את הערכים האלה של דמוקרטיה, של ליברליות, של עצמאות, של באמת להביא את שלטון הרוב, את הרוב שיביע את דעתו, ולא תהיה כאן דיקטטורה, במקרה הזה משפטית, כמו שקורית בשנים האחרונות, כמעט 30 שנה, ואני באמת מקווה שגם בזכות האירוע שקורה כאן עכשיו מאחורינו, אנחנו שומעים את הרעש, בכל שומעים אחד את השני, אבל זה רעש טוב. זה רעש שאמור להחזיר לנו, לעם, את הבחירות שלו, לעם את העצמאות שלו, שיביא לידי ביטוי את הבחירות שלנו, של העם, גם אפילו לבית המשפט. מה דעתך על זה ששרים, חברי כנסת מהקואליציה, קוראים לעם לצאת החוצה, אחרי שהם שמו פתק בקלפי, והם אמרו, אנחנו עשינו את המחאה שלנו, ואנחנו הפגנו, ובחרנו בכם, אחרי כל המערכות בחירות האלה. ובכל זאת הם באים וקוראים לעם, בואו תצאו להפגין. תראי, אי אפשר להתעלם ממה שקרה כאן בחודשים האחרונים. נראה, זה כלפי חוץ, גם בעזרת תקשורת, אולי לא עם ערוץ 7, אבל בעזרת תקשורת מגויסת, שכבר הרבה שנים ובחודשים האחרונים יצא מכל פרופורציה, זה כאילו נראה שאנחנו, אותם 64 מנדטים, עם רוב ברור ורוב מוחלט, בטוח בעם היהודי, אבל לא רק בעם היהודי, בעצם בכל בעלי זכות בחירה, אנחנו רוב מוחלט, וזה נראה כאילו שהם אותם נבחרי ציבור לא עושים את מה שהם נבחרו עליו, וזה הפוך. וגם נבחר ציבור, על אף שהוא נבחר בקלפי, על אף שהוא קיבל את המנדט, לפעמים הוא צריך חיזוק. והמהלך הזה הוא חיזוק מאותו ציבור שבחר בו. חיזוק חזק וברור למען מה הם כאן. זה בסדר גמור שאותם שרים וח"כים מהקואליציה צריכים את החיזוק הזה, ואנחנו כאן לתת להם את החיזוק הזה. יגאל ברנד, תודה רבה. תודה רבה לך.